אורי זקי, תובנה? התובנה שלי מאוד ברורה. כל הסיפור הזה של בתי הכנסת ושל ההפגנות מול הבתים וכל הלחצים האלה, זה לא דבר שקורה ככה ספונטנית שאנשים כועסים. יש כעס אצל מצביעי ימין, אין לי ספק, אבל יש פה מערכת שמובלת על ידי אדם שיודע בדיוק איך להסיט. אבל עזוב את זה, זה לגיטימי, זה לגיטימי, אורי. לגיטימי להסיט? דמוקרטיה. כן, דמוקרטיה, במסגרת הדמוקרטיה הזאת. מותר לנתניהו להילחם בזירה הציבורית. תסלח לי, עתיר שופל, על הבת שלי אימו, על הבת שלי אימו אתמול, על הבת שלי בת השנה ושלושה חודשים, אימו אנשים מוסתים, כמו שהאדם הזה יודע. הוא יודע לסמן מטרות, הוא יודע להכווין אנשים, הוא יודע להכווין אלימות. נכון, ועל הבת שלי הגישו, אימו. ואני עדיין נרעש מהדבר הזה, מאוד נרעש מהדבר הזה. שלחו לה עם השם של הילדה שלי איומים, עם השם של הילדה שלי. זה בדיוק מה שהאיש הזה עושה. הוא דיבר עליה בנאום ביום ראשון, ולמחרת מצאו איזה, באמת, חיפשו מתחת לשטיח איזה משהו בשביל למקד את ההסתה, ושלחו את הכלבים השוטים שלהם. אלה אנשים נוראים, אלה אנשים שמסמנים מטרות, ולא, אין שום דבר, שום דבר שהם לא יעשו בשביל להישאר בשלטון. מה היה האיום בעצם? אני רוצה רגע להגיד אפרופו מה שהוא... האיום על החיים שלנו, באמת, אלכס. לא, אבל... רוצה שאני אקריא לך את האיומים? לא, לא, לא נוסח האיום, התכוונתי למה בעצם מאיימים עליה, הרי... מה זה חשוב? מה זה רלוונטי? זה בדיוק הבן אדם שאמר בנאום, בנאום שלו, המציא איזה שטות, הלוואי אגב, כי היא ראויה מאוד, שהיא בקבינט, למחרת מצאו איזה סיבה להסיט נגדה, ועדר השוטים התחילו להסיט נגד הבת שלי בת השנה ושלושה חודשים. אני רוצה שנייה להמשיך את הדברים שאורי אומר. קודם כל, הטריגר היה באמת איזושהי הצעת חוק עזויה, אבל זה לא קשור להצעת חוק, כי ראינו שהילד שקד לא הגישה שום הצעת חוק, וגם היא מאוימת ויש איומים על חייה, כך שזה לא בהכרח קשור. אני פגשתי אתמול את תמר זנדברג, בת זוגו של אורי בכנסת, ראיתי את הטלפון שלה, הזדעזעתי, אין לי מילה אחרת להגיד, אני מקריאה לכם קומץ קטן מהדברים שאני ראיתי במו עיניי. אחיינית שלי, היטלר גועל נפש, מאחלת לך דברים רעים. אוזי אופי לעזה, שטן בהתגלמותו, יש כאן קללות שאני לא רוצה לחזור עליהן, זה לא ראוי לשידור. אוכרת ישראל, תפוע לפרצוף שלך, אישה הזויה, דברים באמת חולניים. אגב, זה אותם הדברים שנשלחים גם לאילת שקד, תמותי, גם פשוט, לסיל... פשוט תמותי, דברים מזעזעים. אגב, זה נשלח, וגם אותם דברים נשלחים גם לאנשי ימין. נכון, אבל זה מזעזע, זה לא קשור. מזעזע מאוד. לכל מי שמתנגן לנתניהו, זה הכל, כי הוא מפחד על המקום. אני רק אומר שזה כאילו, בכל המגרש, משתמשים בדיבורים המגילים האלה בכל מקום.